רגע. טוב, אנחנו מצלמים, חבר'ה, היום ה-23 לאוגוסט, נכון? אנחנו מחנה אימונים, נערים לאומית, שנת 2011. חבר'ה, התאמנו 3 ימים בשביל הריקוד הזה. לא, שהוא לא יעמוד שמה? איפה אתם רוצים שאני אעמוד? אני אצלם. פה בעצם, פה. באדום. זה פה. טוב, זה מצלמה נעה, זה בסדר. מוכנים? 3, 4, וקבלו אותם. ככה אתם מתלהבים בסוף? זה התלהבות שלכם. מכבי,